נושא אחר, מעניין לא פחות, אגודה לזכויות האזרח, התייצבה לצידו של חבר הכנסת יהודה גליק והגישה בקשה להצטרף לבקשה שלו לרשות ערעור, בקשה שהוא הגיש על החלטת בית המשפט המחוזי שקבע שהוא לא זכאי לפיצויים המדינה על האיסור שהוטל עליו לעלות להר הבית במשך תקופה ארוכה. חבר הכנסת יהודה גליק, הליכוד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב קלמן, בוקר טוב למאזינים. אני גם לך אני אומר, אני הבוקר מצדיע לכל חבר כנסת שהתעורר כדי לדבר איתנו. תזכיר לי את הסיפור. אנחנו מדברים על שנת 2011, מרץ 2011, ואני מתפרסם כתבה בערוץ 10 של רועי שרון, שבו... יהודה, אתה על הספיקר? לא, אתה שומע אותי עכשיו? עכשיו טוב, כן. אני מדבר בכתבה ששודרה בערוץ 10, ששודרה חודש אחרי שהולכה להתרחשה, כתבה של רועי שרון, שהוא מצלם את היהודים שעולים להר הבית, ובתוך הכתבה נראה גם בין השאר, רואים אותי מדריך קבוצה, ותוך כדי הדרכה אני גם אומר פסוקים, כדי קטעים מתוך תפילת עלינו לשבח. באופן די תיאטרלי, אתה מצביע שם כאילו אתה מדריך, ועל הדרך מדקלם, מדקלם זה לא המילה הנכונה, אבל מתפלל. חבר הכנסת יהודה גליק, אתה איתנו? נראה לי שהוא פשוט חזר לדיון. אנחנו פשוט בשידור חי כרגע באיזשהו דיון בכנסת. נראה לי שחבר הכנסת גליק פשוט עזב אותנו וחזר לדיון, יכול להיות? חבר הכנסת יהודה גליק. טוב, אנחנו עוד רגע ננסה לחזור אליו. דני עקיר נמצא איתנו? כן, עורך הדין דני עקיר, שלום. עורך הדין דני עקיר? בוקר טוב. בוקר טוב. איש האגודה לזכויות האזרח, משהו מוזר קרה לנו פה באמצע שיחה עם יהודה גליק, נראה לי שהוא פשוט התחיל לנעום בכנסת תוך כדי שיחה איתנו. אנחנו נחזור, ננסה לחזור אליו עוד מעט, אבל אתם הצטרפתם, נגיד, אתה יודע מה, תגיד לי, אתה תתאר לי את ההליך המשפטי שהצטרפתם אליו של יהודה גליק? כפי שהוא התחיל לתאר, בשנת 2011 המשטרה אסרה עליו לעלות להר הבית. והוא מספר ימים לאחר מכן הוא הגיש תביעה לפיצויים נגד המשטרה, בה הוא תבע פיצוי על סך 75,000 שקלים בשל הצו הזה שאוסר עליו לעלות להר הבית. ההליכים התנהלו בבית משפט השלום, וגם הצו הזה התמשך למשך שנתיים ימים, ורק כעבור שנתיים המשטרה ביטלה את האיסור הזה על חבר הכנסת גליק לעלות להר הבית. הוא בינתיים הגדיל את סכום התביעה ל-500,000 שקלים, ובסופו של דבר, בפסק דין מאוד חריף, בית משפט השלום בירושלים קיבל את התביעה במלואה, מתח ביקורת חריפה על המשטרה, על ההתאמרות והשרירות ועל הפגיעה בזכויות היסוד של חבר הכנסת גליק, הוא פסק לו את מלוא סכום הפיצויים. הפרקליטות ערערה לבית המשפט המחוזי, בית המשפט המחוזי הסכים שהייתה כאן רשלנות של המשטרה, לא בעצם הוצאת הצו, אבל בכך שהיא לא שקלה במשך שנתיים מעת לעת את הנחיצות בצו, ולא אפשרה לו זכות טיעון ושימוע על הצורך שצו יעמוד בתוקפו במשך תקופה כה ארוכה. אבל יחד עם זאת בית המשפט המחוזי ביטל את הפיצויים, כי הוא קבע שחבר הכנסת גליק לא עמד בחובה להקטין את הנזק בכך שהוא לא פנה לבגץ בעתירה לביטול. אני לא רוצה להיכנס ממש לרזולוציות נמוכות של ההליכים, ועכשיו זה הליך עירובי, תסביר לי, אבל עורך הדין יקיר. השאלה העקרונית שמתעוררת כאן, האם אזרח שהשלטון מעוול לו, עושה לו עוול, הוא פוגע בזכויותיו, והוא מבקש לתבוע פיצויים כתנאי מקדים לכך, הוא חייב לתקוף בבגץ או בעתירה מנהלית את המעשה של הרשות. והטענה העקרונית שבשלה התכנס אתמול בית המשפט העליון לדון היא בדיוק בשאלה הזאת, ולכן גם האגודה לזכויות האזרח הצטרפה. לכן זה אומר מה? אתה אומר, בגלל, אני חשבתי שהלכתם פה על העניין העקרוני של פגיעה בזכויות האזרח שלו, איש רוצה לעלות להר הבית, אומרים לו לא, אני טועה כאן? לא, הסוגיה העקרונית היא כפי שתיארתי, האם כדי שאזרח יוכל לזכות בפיצויים על עוול שעשה לו השלטון, השאלה היא הרבה יותר רחבה מהשאלה של לעלות להר הבית או לא. הבנתי, את העניין המשפטי הזה הבנתי, אבל אני שואל עכשיו, הולך מטר הצידה או קדימה, בסוגיה הזו שהוא רואה בפגיעה בזכות שלו לעלות להר הבית ולהתפלל, או האמת שבמקרה שלו אפילו לא להתפלל, אלא לעלות בכלל להר הבית, מה העמדה שלכם כאגודה לזכויות האזרח?
הסוגיה של תפילת יהודים על הר הבית היא סוגיה סבוכה, באמת יש החלטה של האגודה לזכויות האדם, ברור שיש כאן פגיעה בחופש הדת ובחופש הפולחן, בתנאים המאוד רגישים ומסוימים של הר הבית, אנחנו סבורים שזה אומנם פגיעה בזכויות האדם, אבל היא פגיעה מוצדקת לאור הסיכון. החזבת אותי, אני חשבתי שאנחנו הולכים פה עד הסוף, אנחנו מוצאים פה איזה שיתוף פעולה מעניין, של מלחמה למען זכויות אזרח, בין האגודה לזכויות אזרח לבין חבר הכנסת גליק. הוא עדיין מעניין, אבל כפי שהבהרתי, השאלה היא הרבה, שהתעוררה בבית המשפט העליון, היא הרבה יותר רחבה, והיא לא נוגעת רק לתפילה בהר הבית. לא, זה הבהרת, אבל... היא נוגעת לזכות של כל אזרח לתבוע פיצויים מהשלטון, על פגיעה בזכויות. זה ברור. חבר הכנסת יהודה גליק איתנו שוב? אני איתכם כל הזמן. אני לא באתי בדיון הזה הפעם... לתקוף את עמדת אגודה לזכות אזרח, בעבר באמת פניתי אליהם והם אמרו לי שבנושא של עלייה להר הבית הם לא מתערבים, אבל במקרה הזה באמת יאמר לזכותו שדן יקיר שביוזמתו פנה אל עורכת הדין שלי, עורכת הדין באמת בזדמנות גם לומר עליה מילה טובה, עורכת דין מצוינת שהציגה בפניהם את העניין, שבאמת מכריחים אזרח במקום שהמערכת, אני עצמך שאני הייתי בא ומזיק לך לבית, ובית משפט היה מחייב אותך, אומר לו לא, אתה לא יכול לקבל פיצויים, כי אתה לא פנית לבגץ. יהודה, יש נקודות שבהם, כאן עורך הדין דן יקיר אומר על הסיפור של הר הבית, אם אני מבין נכון, הוא לא היה הולך איתך, לא מדבר על הסיפור המשפטי שנכנסנו אליו, שהוא בעיניך חשוב דן יקיר, אלא נדבר על הסוגיה של חופש הפולחן, חופש הפולחן, או בכלל עלייה להר הבית פה. יש מקומות שבהם הייתם יכולים כן לשתף פעולה, יהודה גליק? אני מבחינתי לא יש שום סיבה שלא, הרי גם אם אנחנו, הבעיות להר הבית... אני מנסה לאתר נקודות השקה. לכן אני אומר, הנושא של עלייה להר הבית הוא לא רק קשור לנושא של התפילה, גם אם דן יקיר מקבל את הטענה שמותר, נגיד שמוצדק, לא לאפשר תפילת יהודים להר הבית, אבל יש פגיעה יומיומית באפליה של פרופיליזציה, בדיוק כמו שהאגודה לזכויות האזרח ודאי תתומכת במאבק נגד רשות שדות התעופה, על זה שעושים בדיקות מיוחדות, בדיקות ביטחוניות מיוחדות לערבים בשדה התעופה, אז הבדיקות המיוחדות שנעשים לאנשים שנראים כמו יהודים דתיים בכניסה להר הבית, הליווי של הוואקף לכל יהודי דתי בהר הבית, האפליות, אני לא מדבר על תפילה, כרגע אני לא מדבר על איסור התפילה, אם זה לגיטימי או לא לגיטימי, מותר לאגודה לזכויות האזרח לתמוך בעמדה הזאת. אני מדבר כרגע על אחרי שמדינת ישראל קיבלה החלטה שיהודים יכולים לבקר בהר הבית, האפליות היומיומיות כלפי היהודים שיש להם חזות דתית, נדמה לי שהיה מקום... אוקיי, מילה אחרונה, עורך הדין יקיר, יהודה גליק יכול לבנות על סיוע שלכם, לפחות בזווית הזו? יש נקודות השקה רבות, חבר הכנסת גליק לזכותו יאמר, בשבוע שעבר למשל בכנס שהתקיים בכנסת על הריסות בתים בשטח C, ויש נושאים רבים שאנחנו נשמח לשתף את הפעולה ולקדם את זכויות האדם בסיוע. יפה, עורך הדין דן יקיר. אני באמת עליתי הבוקר לדון כדי לומר באמת מילה טובה. עכשיו שאתה אומר עליתי הבוקר להר הבית. לא, דן יקיר פנה פה ביוזמתו לעורכת הדין שלי המצוינת איריס אדרי, והוא באמת פה במילה, במקרה הזה באמת מגיע עניין טוב. אני חושב שאולי זו גם הזדמנות, היום אנחנו מציינים בכנסת 11 שנה לפינוי מגוש קטיף, היו מאוד חסרים אגודה לזכויות אזרח אז, ואני חושב שמן הראוי אולי באמת לעשות חשיבה מחדש למצוא את אגודה לזכויות האזרח, גם לטובת האגודה לזכויות האזרח, שיצא עליהם שם טוב ולא יצטיירו, כאילו שהם גוף שעוזר רק לאנשי שמאל, נדמה לי שיעשה להם טוב, אבל גם מצד הצדק עצמו, הנושא הזה הוא נושא שהוא לא צבוע בצבע פוליטי. אוקיי, חבר הכנסת יהודה גליק, עורך הדין דן יקיר, תודה רבה לכם. תודה לך. שלום, שלום, להתראות. אלי סער, פרשן